My freak tonight. היי יוש! ואנחנו כאן ב... פאני פאן! כבר רואים שזה מצחיק, לא? כן. טוב, בקיצור, בוא נתחיל מהחלק המוזר של התוכנית, החלק הראשון. ואז... בעצם זה מאוד מוזר. בקיצור, מה יש? לפני התוכנית, ילד התערב איתי שאני לא יודעת לנגן בגיטרה. אז אמרתי לו, אז למה יש לי גיטרה? אז הוא אמר לי, בוא נתערב. התערבתי איתו. גילי, את רוקדת, אני מנגנת. אוקיי. אני אנסה לשרוד את זה. אוקיי, נתחיל. 3, 4, תהיו מוכנים תלמידים למות ברוב שזה יפה. נכון שזה... לא, זה לא... כן. טוב, נראה שגיטרה זה לא משהו שאני צריכה. טוב, אז ככה. מתכוונת לא משהו שאת צריכה? זה משהו שהעולם לא צריך. אוקיי, שיהיה. אני אעזור לך בזה. בעצם, הדבר השני זה הפאני, שזה בעצם החלק מצחיק. יש שני ילדים שנותנים לנו בעצם בדיחה, שתי בדיחות מכל אחד, ואתם אמורים בעצם להצביע מה ש... עד התוכנית הבאה מי ניצח בבדיחה שלו. כן. הבדיחה הבאה, הבדיחה זה... לא זוכרת את הבדיחה. לא. אני יודעת ממי זה. נזכרתי. זה היה מאלמוג שפיר, שהיא בעצם נתנה לנו את הבדיחה הזאת. רגע. אם אני שיננית ואתה חור בשן, אז מה אנחנו? זה מצחיק. כשקראנו את זה, זה היה יותר מצחיק. והחלק השני ש... נכון. זה היה אוקיי, מוכנים? והשם... זה יוני שפילברג. יוני שפילברג. כן, זה היה יוני שפילברג. בקיצור, הבדיחה שלו הייתה כשבן אדם עולה במדרגות, כמה מדרגות הוא עולה ומתי נמאס לו לעלות, מה עדיף, מעלית או מדרגות? אוקיי. עכשיו אתם תוכלו להצביע מה זה מצחיק. איך אמרת יונתן שפילברג? זה מצחיק אבל שזה לא מצחיק. לא, אל תגזימי, זה היה נחמד. אתם צריכים להצביע פעם הבאה. סמכו לנו זה יהיה קצת יותר. כן. טוב, המבחן שלנו היה קצת פחות. אוקיי, תקשיבו. עכשיו אנחנו בעצם, מישהו נתן לנו חובה שאני אשתה מים, היא תנסה להצחיק אותי, וככה זה הולך. מוכנים? אוקיי, אני אשים את זה פה. אוקיי. מוכנים? גילי, את צריכה לנסות להצחיק אותי. בלי שאני אשבור. שים את הדקה שאת שותה. אוקיי, רגע. אוקיי, 3, 2, 1. רגע. אוקיי. אוקיי. תתחיל. אוקיי. אוקיי. אני לא יכולה. טוב,
תנו לנו עוד חובה אחת שאו אני או גילי תבצע, אתם תצטרכו להחליט מי. אוקיי, אנחנו נצטרך לנקות שם את המים. כן, זה הכרחי. אוקיי. אז אנחנו עכשיו צריכים להיפרד עם הפרק הראשון של... פאני פאן! טוב, רגע, דבר אחרון וקטן. אתם צריכים לשלוח לנו 2 בדיחות. מוכנים? 3, 4. יותר משתי בדיחות, ביי. מאוחר. בואי נעשה אבל ביי יפה, לא סתם ביי. 3, 4. ביי! ביי לכולם!